הנס הכי גדול שבוכו עשה לי בקריירה זה שלא סגרתי עם המפיק הזה. הביקור הזה שינה לי את החיים. יש לו כבר מיליארדי שקלים בחשבון, לא, הוא רוצה עוד. טוב, אז שלום לכם, ואיזה כיף שאתם פה איתנו בעוד פרק, והתגובות שלא מפסיקות להגיע מהפרק הקודם, משהו מטורף, וכיף לנו שאתם אוהבים את זה. אז תמשיכו להפיץ את זה הלאה, ותצרפו עוד חברים ועוד חברים, תשתפו אותם בפודקאסט הזה. כל מיני מוזיקאים, צעירים ומבוגרים, שרוצים ככה להחכים ולקצר את הדרך שלהם, ולפרוץ בתעשייה ולהפוך תשוקה לקריירה מוזיקלית. אז בשביל זה אנחנו פה ואנחנו מדברים, ושוב פעם, אנחנו בפודקאסט עם עדי נתנאלי בפרק שני, שכולו יזמות, חדשנות ופריצה קדימה. אתם תוכלו לקחת מזה ככה כלים לעצמכם, השראה, איך אתם יכולים להיות מבודלים, להיות צעד אחד לפני כולם, ולהיות באמת נוכחים ולהיות באמת מוצלחים. אז עדי, ברוך הבא שוב פעם. ברוך הנמצא, איזה כיף, תענוג, ובאמת גם אומרים לי על הפרק הראשון, על התגובות, ואנשים אוהבים את זה, וזה כיף לראות שזה, אתה יודע, שאתה חושב על משהו וזה הולך קדימה. נכון. אנשים אומרים, עדי נתנאלי, וגם אמרתי לך את זה פה כשהגענו, הוא הסטיב ג'ובס של הסאונד. עכשיו, אני אגיד לך, אני אסביר לך מה אני מתכוון ומה הם מתכוונים. הכל ברמה הכי גבוהה, אוקיי? הציוד שלך באולפן ברמה הכי גבוהה, אתה עושה את זה כמוטו, אתה עושה את זה בכוונה, זאת אומרת, להיות הכי חדשני, הכי מתקדם, להיות הראשון בכל דבר, וגם לכן אתה בסאונד, אתה בעצם הראשון. עכשיו, זה נולד עוד לפני 22 שנה, כשהתחלת, היה משהו חסר לך בסאונד, משהו לא התאים לך, ואני שאלתי אותך בפרק הקודם, הרי לא ידעת כאילו מה, לא היה אפשרויות אחרות, אז למה כאילו הגעת לנושא הזה? ובעצם הגעת וראית, האוזן שלך המוזיקלית, זיהתה משהו שהוא לא מושלם, ואתה עם הסטיב ג'ובס הפנימי שלך אמרת, אני חייב להפוך את זה למושלם. אז על מה אתה רוצה לדבר? על איכויות של מוצרים או על המוזיקה? זה שתי עולמות שונים. קודם כל, כן. נגיד לך. גם וגם. אני חושב כמו שיש פלאי בריאה, אני כאילו, החשיבה שלי, אנשים חולקים עליי, מי שנראה לו, זה כאילו, אני חושב שיש כמה דברים, כאילו נקרא לזה, איך אני אגדיר את זה במילה הנכונה, סוג של מתנות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אחד מהדברים שאני חושב שזה משהו עילאי, שאי אפשר להסביר אותו, זה רמת גימור. רמת גימור זה משהו זה אחד מהברכות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. יש כאלה שניחנו בתווה, כאילו קיבלו את זה, יש כאלה שלא קיבלו את זה. ותמיד מאוד לקחתי השראה מאנשים שקיבלו את זה. ושאתה נכנס לעולם של, זה נקרא לזה שתי עולמות. עולם של רמת גימור, עולם של סדר וניקיון, עולם של מוצרים של איכות, בכל דבר, זה לא משנה מה. כשאתה נכנס לליין הזה, אז החיים שלך משתנים מצד אחד לטובה, מצד שני לרעה, כי אתה אף פעם לא מרוצה מכל דבר שיש, ואתה כל פעם חושב שאפשר לעשות עוד יותר טוב. אתה כל הזמן רק בשאיפה ליותר, ואתה לא, עכשיו, במובן מסוים זה נוגד את מה שאנחנו לומדים, שזה השיר השמח בחלקו. כאילו יש בזה המון דיונים לכאן ולכאן, שאני עד היום לא יודע לענות עליהם. זאת אומרת, זה חלק שאני מסתכל על זה בין העולם הרוחני לעולם הגשמי בעבודה, שדברים שסותרים זה וזה, אבל שנכנסתי לעבודה, אז כאילו, היה לי השעות מכמה אנשים על כל נושא הזה של רמת גימור, ושאתה לוקח את זה למוזיקה, אז כן, אז דברים שלא היו נשמעים טוב, אז לא היית רגוע עד שזה יישמע עוד יותר טוב, אז אתה הולך ומקליט עוד מישהו, ואומר אולי פה עכשיו נשנה פה, ואתה יודע מה? הקלטנו את המתופף עם המיקרופון הזה בבייס דראם, ומישהו אמר לי שיש חברה שנקראת אודיקס, שהיא מוציאה את הבייס דראם יותר טוב. אז אני קובע עוד פעם זמן להקליט, אבל עולה לך עוד 3,000 שקל, הכל בסדר, לא עובדים בשביל כסף. אני אגיד לך הבחנה שעולה לי עכשיו, פרפקציוניזם זה אולי רע לבן אדם עצמו, אבל זה טוב לעולם. נכון. זאת אומרת, העולם, מעדי נתנאלי הפרפקציוניסט, לא ממני, מאנשים שבאמת פרפקציוניסטים בעולם נבנה. העולם קיבל רמה אחרת. תראה, אם לא היה אנשים פרפקציוניסטים בעולם, היינו עדיין יושבים עם נרות בחדר, ולא עם חשמל. היינו נוסעים על סוס ועגלה, ולא על מכוניות.
היינו הולכים לשאוב מים מהבאר, ולא היינו פותחים את הברז ויוצא לנו מים. הכל היה נראה אחרת, אם לא היו אנשים פרפקציוניסטים שכל הזמן מנסים לראות מה יש מעבר לקיר. אז הם ישברו את הקיר והם יראו מה יש מעבר לקיר, כי כל הזמן מסקרן אותם זה. וכאילו אני מאוד מאוד למדתי מאנשים כאלה, מכל מיני אנשים בהיסטוריה, ואנשים שאני קורא המון ספרים, וזה עולם, פשוט יש ערוץ יוטיוב של מישהו, אני חושב שהוא, אני לא יודע אם הוא רוסי או מספרד, שהוא מביא, הוא מרכז את כל גדולי המותגים שהכרנו בעולם, שלצערנו היום הרבה מהם כבר לא קיימים, זה אומר זה סוני, פנסוניק, יאמה, מותגים יפנים, והוא מסביר כל אחד איך הוא התחיל מאפס, הבעלים של יאמה, ממה הוא התחיל, ממה זה, הבעלים של כל מיני חברות, גם של סמסונג, בעלים, ממה הם הקימו, איך הם קמו, הרי בסופו של דבר כל אחד נולד בשר ודם, כל אחד ילד שהיה בגן ולמד בבית ספר, איך בן אדם אחד הקים חברה, וזה זה עולם שלם, ואתה רואה שכולם זה פשוט חבר'ה שלא היו מרוצים ממה שיש, וכל פעם רצו לראות משהו חדש. וואו. וזה השראה, חד משמעית. עכשיו, בוא ניקח רגע את הקטע הזה של הסאונד. מה בעצם, איך ראית שמשהו חסר בסאונד? הרי כאילו, למה בעצם יש רצון אתה יודע, זה כמו שאני ארצה שגיטרה כביכול תשמע לי חליל, אוקיי? שיש כזה מוצר שראיתי שהדגמת כן. כאילו שזה סוג של כלי כזה דיגיטלי, נכון, שבעצם נכון, מפיק לך כל צליל שאתה רוצה. אבל כאילו, למה מגיע בכלל רצון כזה לבוא זה הצלילים שיש באורגן, זה הסקסופון של האורגן. כאילו, מאיפה מגיעה המחשבה הזאת? למה בעצם צריך, אוקיי, שקלידן שעומד על הבמה יישמע כמו תזמורת? למה אני צריך את זה? שמעתי הרבה פעמים בתוכנית הקלידנים וטוקר, שכאילו לא מבין מה אתה רוצה ממנו. כאילו, למה? מה אכפת לך שכאילו, כאילו יש תזמורת ואין לזה תחליף, ויש קלידן, זה שתי דברים שונים, כאילו, הוא שבר את הראש, כאילו, למה אתה מנסה להיות, כאילו להביא את הקלידים למה שהם לא? למה אתה מנסה לתת לחליל לנגן גיטרה? אז כאילו, תגדיר לי את זה, את הצורך בסאונד אמיתי, בקלידים. אני מנסה כאילו לתפוס את הלשון הנכון, כאילו איך להגיד לך את זה בצורה נכונה, בצורה מדויקת. אני אגיד לך, בגדול, כי זה הגיע מזה שאמרתי כל הזמן, הרי אנחנו שומעים די-ג'יי באירוע. די-ג'יי הוא בעצם מה הוא שם? הוא שם הקלטה. הקלטה של תזמורת שנגנה והקליטו אותה, ועכשיו הוא משמיע, וזה נשמע, זה תחליף כביכול לתזמורת. כן. ואז בעצם פירקתי את זה, אמרתי, רגע, הדי-ג'יי בעצם מה הוא עושה? הוא היה הקלטה של סאונד, אז בוא נקליט את הטופים בצורה אמיתית, נכניס לאורגן. בוא נקליט את הגיטרה, נכניס לאורגן. כמובן שהטכנולוגיה לפני 20 שנה לא הייתה בשאלה כמו שהיא היום, אבל המון דברים שכאילו אתה חושב, איך אני לוקח את זה, איך אני גורם לזה להישמע אמיתי. עכשיו, למה באמת אני רוצה להישמע אמיתי? כי, אתה יודע, כי האורגנים היו נשמעים מאוד בינוני. הכל היה נשמע בינוני, ובינוני לא חסר. וכל הזמן אמרתי, לא יודע, צריך להיות משהו חדש פה, משהו שכאילו זה היה פער בין בעצם השיר של מרדכי בן דוד ששמעת בקלטת, לבין, אתה רוצה עכשיו לנגן את אותו שיר בקלידים, פתאום אני אשמע לך משהו אחר. אני אסביר לך פשוט מאוד, כאילו דבר בשתי מילים ואתה תבין את ההבדל. במוזיקה החסידית, הנוסטלגית, כמעט כל השירים, מי היה מנגן את הגיטרה? סינגולדה. יפה. סינגולדה זה צבע שהיה מאוד מאוד מזוהה עם המוזיקה החסידית. הגיטרות של הכלים באותם זמנים, את מי הם היו מקליטים? גיטריסט, רוקיסט, מישהו שנגן גיטרת מטל, באמריקה או ביפן, וזה הסאונד שהיית מקבל. עכשיו, מה הקשר בין זה למוזיקה חסידית? אפס. אתה מבין? זאת אומרת, אז היית מנסה להגיע לגיטרה, מנסה לעשות סולו גיטרה, אבל זה לא היה הצבע שמתאים למוזיקה החסידית, ואני אומר לעצמי, איך אנחנו יכולים, הייתי רוצה כל הזמן להביא משהו שישמע כמו דיסק, אז זה להגיע לנגן ולהקליט אותו. אותו דבר טופים, אתה יודע, הסנרים של המוזיקה החסידית זה סנרים שונים ממה שאתה שומע מאיזה אלבום של, אתה יודע, של פיוז'ן או של ג'אז או של לא משנה מה מהעולם, זה צבע שונה של סנר, סגנון נגינה שונה, סאונד אחר שהטכנאים עושים, וכל המטרה הייתה בעצם להביא את הסאונד המקורי שהתרגלנו מהזה לתוך האורגנים. נכון, והצלחת די, כאילו היום צליל סאונד מקורי זה סט של עדי. אני מקווה שהצלחתי, אבל זה כל הזמן עוד ניסיונות. יש איזה ג'וק עכשיו, איזה פיצ'ר כזה שעשית עכשיו בקורג 5, שהוא עם הפדים, נכון? כן. אז אתה כאילו שישמעו שם את הזמר, כן. זאת אומרת שאז כאילו הזמר שר,
עכשיו, זה משהו מגניב, זה מטורף, עדיין לא ראיתי, לא, ראיתי את דוד נחשון עושה את זה באירועים, וגם הכנסת שם כל מיני מעברי גיטרה. סולואים של גיטריסטים. סולואים, כאילו... כן, כי יש נגנים שלא יודעים לנגן את הגיטרה ממש כמו גיטריסט, אז יש סולואים בכל סולם, גם של גיטרות, וגיטרה של אריאל אהרון, גיטריסט מדהים, שאני כמעט הכל אני דוגם ממנו, ודור אסרף. דור אסרף על הסקספון, ויש... זה פסיכי, פתאום אנשים כאילו אומרים, וואי, מה זה, כאילו... אבל שוב, זה כאילו משהו חדש. כן, לקחת את השאר קדימה, הרי אם אפשר לנגן מקצב בקלידים באוטומציה, אז למה שלא יהיה אפשר באמת להכניס? הרי הכל זה הקלטה בעצם, זה סוג של דגימה, אז למה לא לעשות את זה? וזה כאילו, תמיד אתה חשבת על קדימה. היה איזה מישהו ששיתף אותי, הוא אמר לי, צריך לעשות כזה דבר, סוג של אפקט כזה, של זמר. זאת אומרת שזה דוגם, היום עם ה-AI בכלל זה מטורף, אתה כאילו דוגם את הקול את הגוון קול, ואז כאילו, כמו שאני יכול לשיר ולהישמע פתאום במיקרופון, להישמע ברמקול, להישמע עם הד בתוך אמבטיה, בתוך מקלחת, אז כאילו לקחת את הקול של הזמר, נתן לך איזה רעיון, אולי בטח חשבת על זה כבר, אתה חושב... אני עשיתי מקלות, עשיתי יותר מקלות, כי במקלות היה רק והוא, כאילו, זה פחות... בזמר יש לך המון עברות, שאתה גם אם תרצה לעשות, שהוא שר נה, זה, כן, העברות זה מאוד קשה. פחות תבניתי, פחות מרובע. כן, כן. זה קצת מזכיר סקספון בהמון גוונים שיש בתוך הסקספון, שקצת לפעמים קשה לדגום את זה. זהו, אז כאילו, הקטע הזה יהיה יותר קשה, זאת אומרת, לדגום צבע קול של... עם ה-AI אי אפשר לעשות כזה דבר? ה-AI עובד בשיטה שונה. הוא כאילו, הוא לומד אותך, והוא על בסיס נתונים של דברים אחרים, הוא מייצא את זה החוצה. אני לא גאון ב-AI, אבל לפי מה שאני יודע, אז כאילו זה מה שהבנתי שזה ככה עובד. באורגנים זה מה שאתה שם לו, זה מה שהוא מוציא. כן. אז בזמר באמת הקלטנו, כאילו לקחנו כל מיני זמרים, שהזמרים נתנו לי את הפסי קול שלהם ממש מההפקות, ושאתה לוחץ, כמובן היה עבודה, לגרום שכולם יהיו באותו מהירות. כי יש שיר אחד שהוא ב-122 BPM, יש שיר אחד 130, אז את כולם הכנסתי לתוכנות ואת כולם הפכתי ל-132 BPM, גם הסולואים של הסקספון, של הגיטרות, של הזמרים, הכל ב-132. של הדנס כאילו. כן, שאתה יכול לעבור ממש בין שיר לשיר ולהפעיל פעם את הזמר הזה, פעם את השיר הזה, פעם את השיר הזה, והכל באותו מהירות. ב-AI אבל זה עובד שונה, אז קצת יהיה יותר מורכב לעשות את זה. מגניב, אז בעצם אנחנו מדברים על הסאונד ושהכל... הכי טוב, ואני רואה אותך הרבה גם בחול. נכון? אתה הולך, אתה לא... אני לומד המון, אני כאילו... תשמע, חול זה בית ספר לחיים. כי בסופו של דבר יש שם המון מקצועיות. פעם ראשונה אני נסעתי בגיל 22, למשפחה שלי בלוס אנג'לס. עשיתי שם ביקור, שהביקור הזה שינה לי את החיים, גרם לי לחשוב אמריקה בהמון דברים. כאילו, ממש אתה הולך, אתה רואה חנויות מוזיקה בנויות, איך אולפנים בנויים, איך הם מסתכלים על העבודה. מסתכלים שונה לגמרי על העבודה. טוב, אני אגיד לך משהו שזה, כאילו, זה תיאוריה שלמדתי אותה גם מאוד אנשים. אתה עובד, בשביל מה אתה עובד? בשביל מה אתה עובד? להגשים את עצמי. הרבה אנשים שתשאל אותם בשביל להביא כסף לבית. האמריקאים כבר עבדו בשביל להביא כסף, הם יכולים לשבת רגל על רגל. הרבה אמריקאים שעובדים בראש הגדול, הם לא עובדים בשביל כסף, הם עובדים בשביל לשנות את העולם. אם זה בפיתוחים, אם זה בלקנות חברות, אם זה לפתוח עוד סניפים, יש המון רשתות שם בכל מיני דברים שאתה אומר, כאילו הם חשבו על איזה קונספט והלכו הכי מטורף שאפשר. זה מדהים מה שאתה אומר, כי אנשים מסתכלים לפעמים על החבר'ה האלה כאוהב כסף, לא יסבע כסף. תראי כמה הוא עובד קשה בשביל עוד, יש לו כבר מיליארדי שקלים בחשבון, לא, הוא רוצה עוד. זה לא קטע של הכסף, אתה מאבד את הכסף. יש הרבה אנשים עשירים שעובדים בכלל בשביל, אתה יודע, כבוד. גם לפתח את העולם וגם לפתח את היצירה, ובכלל, אתה מבין שאומרים לך שכאילו, שאילון מאסק הוא חלק מהעבודה שלו והפרויקט של החיים שלו, זה יום אחד ליישב את המאדים. אתה מבין, הרי הוא לא ישתמש בחיים ב$400 מיליארד שיש לו בחשבון, זה לא, גם אם הוא כל יום יחלק מיליון למישהו, ייקח לו המון שנים להגיע ל$400 מיליארד, אתה מבין? זה כאילו, אז יש מניעים לאנשים שזה, וזה אני למדתי באמת שנסעתי לשם, ראיתי כאילו, אתה יודע, התרגלתי פה לראות אנשים שעובדים בשביל הפרנסה, בשביל הכסף וזה, פתאום אתה מסתכל שאנשים עובדים בשביל המקצועיות, אנשים עובדים בשביל איכות בכל דבר, ואני זוכר שחזרתי משם, אמרתי, זהו, כאילו אני עושה צ'יינג' להמון דברים,
כאילו באופנים שלי ייכנסו רק מותגים, קשה לי לעבוד עם משהו שהוא לא ספץ, כאילו, קשה לי, כאילו גם, אני לא יושן טוב בלילה, והיו כמה פעמים בשביל בן אדם שהוא תמיד רוצה להיות את המקסימום והכי טוב, אז אתה פתאום מרגיש כאילו, וואו, אני הכי טוב, פתאום אתה יוצא החוצה, זה כמו כאילו שאתה עולה מישיבה קטנה שיעור ג' לישיבה גדולה שיעור א', אתה כאילו מרגיש שיעור ג', אתה מנופח, אתה זה, פתאום אתה מגיע כאילו לישיבה גדולה, אתה כזה, לא יודע, ממך ומשמאלך, כל הבלון הנפח יורד. אז בשביל בן אדם כמוך שהוא רוצה באמת את המקסימום להביא לעולם ולשנות את העולם, פתאום הגעת לחול, ראית בכלל איזה לבל אחר, אתה אומר כאילו, סליחה, זה אוטומטית הקפיץ לך את זה, לא? כן, ואני אמרתי, אני רוצה להיות במגרש הזה, כאילו, ומאוד זה במוצרים, שפתאום אתה יודע, אתה אומר, אני לא מרשה לעצמי לעבוד פחות משחק, לא בגלל שכאילו, בגלל האידיאל שאתה, אני תמיד אומר את זה, יש לי הרבה דברים שזה כאילו בתיאוריות, יש מלא אנשים שחולקים איתי, ואני אוהב להתפלסף עם אנשים על הדברים האלה, חושבים עם אנשים מקצועיים ומנתחים את זה, אבל אני אומר תמיד שאתה נמצא בסביבה של מוצרים מושלמים ודברים ברמות גימור הכי טובות, כל מה שיוצא מתחת הידיים שלך יצא עם רמת גימור הכי גבוהה. אתה תרצה או לא תרצה, זה כמו שאומרים שבן אדם נמצא בחברה שאנשים מקולקלים, זה משפיע עליו, אתה נמצא בסביבה איכותית, זה משפיע עליך. ואני מזמין אנשים לבוא לבקר בסטודיו A שלי, האולפן שאני עובד, שלקח לי המון זמן, כאילו להגיע למצב שהוא כולו מאובזר ברמה מאוד מאוד גבוהה. היה הרבה דברים שבעצם אמרת, ראיתי בחול, אני גם רוצה שזה יהיה בארץ. כן, כן, היו הרבה דברים שעשינו יבוא, להמון דברים שהיה מאוד קשה להביא לארץ, והיה צריך לעשות יבוא. אבל עכשיו, שוב, זה לא בשביל, זה אולי יגיד, בשביל הפוזה, זה לא בשביל פוזה, יש אצלנו דברים שנמצאים באולפנים שאף אחד בעולם לא יגיע ולא יראה אותם, אבל גם הם מאיכות חומרים הכי גבוהה, כי זה במוח. ברגע שאתה עושה מעגל מושלם, אז אתה לא נותן לבינוני להרוס לך את התמונה. נכון. אז אתה הולך על הכל הכי טוב, אז כל מה שיוצא מתחת הידיים. מוישי ויטמן, הוא ככה מטפל, והוא נכנס גם לתחום של המוזיקה, אז הוא אמר לי, לפעמים בן אדם אומר לעצמו, אני פרפקציוניסט. לכן קשה לי להוציא דברים, שעות יושב זה עד שאני מצליח כאילו להוציא משהו מושלם. אבל לפעמים זה לא פרפקציוניזם, זה פחדים. אתה מפחד איך יסתכלו עליך, איך יראו אותך, איך זה. אז הרבה נכון. תראה במה אתה פרפקציוניסט. אם אתה פרפקציוניסט בהכל, גם בדברים שלא רואים, גם בכבל שהוא מתחת השולחן, אתה אכפת לך שהוא יהיה מעודד טוב, לא רואים את זה, אבל לא אכפת לך, וגם בתוכנה שמעבר, אף אחד לא יודע את זה, אתה לא מפרסם את זה. סימן שאתה באמת פרפקציוניסט, אבל אם אין לך את זה, רק מה שרואים בחוץ אתה כאילו עושה מושלם, אבל מתחת המיטה שלך יש את כל הבלגן, זה מה שאמרתי, זה עולם הרמת גימור. עולם הרמת גימור זה עולם, זה כמו שיש, אתה יודע, בתורה יש ספרי מוסר ולהבדיל בכל דבר, בעצם לא יודע כמה להבדיל, כי יש פה, אני רואה את זה כדברים רוחניים, יוקרה, סדר, ניקיון, זה דברים, והעולם של רמת גימור זה עולם שאין לו סוף, כאילו, ואנשים באמת גדולים לקחו את הדברים האלה והגיעו למקומות מאוד מאוד גבוהים, כי הם לא נתנו שיצא מתחת הידיים שלהם משהו בינוני. זה בעצם מסר לכל... זה השאיפה. עכשיו, אני לא יכול להגיד לך שאני עובד על זה כל הזמן וכל יום ויום. אתה יודע, אתה כותב איזה משהו בתוכנה, או אתה באמצע להוציא סט, ולפעמים יש לך דברים שכבר הגעת לחצי דרך, ואתה אומר, לא, עשיתי פה טעות, כי לא הורדתי את זה בווליום הנכון. עכשיו, זה נשמע טוב, אבל יכול להיות שיום אחד איזה לקוח ירצה להרים את הפרקשן הזה לווליום הכי גבוה, וזה, שב, תמחק עכשיו 20 לופים, תוריד אותם עוד פעם, כי צריך לעשות את זה מדויק. וואו. ואגב, אחד מההשראות שלי לזה, דוד יחילביץ'. למה? לא סתם קודם כל דוד יחילביץ', מי שהביא בו כל כך המון שנים. ואני חבר טוב מאוד של דוד יחילביץ', הוא אחד מהפרזנטורים הגדולים של סינטי מיוזיק. כמעט כל סאונד וכל דבר שיוצא, הוא לא יוצא לפני שדוד יושב ונותן את כל, עובר על הכל, ותמיד אני אומר, איפה שלי נגמר הסבלנות של דוד יחילביץ' מתחילה. דוד יחילביץ' הוא למד בתור ילד, הוא היה בבתי ספר בגרמניה, הוא נדד בין כמה, הרי הוא רוסי, אמא שלו, הוא למד פסנתר בעצם, אמא שלו הייתה פסנתרנית וזה, אבל הם בתור ילדים גרו בגרמניה, אז הוא למד בבית ספר גרמני, והיה תקופה שהם היו בארצות הברית, וגם רוסיה, ואז הוא עלה לארץ. אבל תמיד אומר שאני את הדיוק קיבלתי מהבית ספר הגרמני, ולמשל אתה רואה, למשל הוא היה ניגש מדויק, ברמה שאי אפשר לדמיין. לפעמים יושבים על מעטפות של סאונד,
מי שלא יודע מה זה מעטפת, יש דגימה, ויש את המעטפת. המעטפת זה כמה כמות אפקט תהיה, וכמה חדות תהיה לאפקט, ואיזה EQ יהיה, ולמשל אם יש 6 שכבות לפסנתר, מתי השכבה עוד נכנסת. אני הייתי פשוט מתייאש באמצע והולך, ודוד יושב אצלי בבית, עד 4 בבוקר, והוא מנסה, ואני מרמז לו, דוד, אני צריך ללכת לישון. כאילו, והוא לא קם עד שזה זה, ובאמת, זה השראה. זה אנשים כאלה, זה השראה ממני, וזה כל כך כיף ללמוד מכאלה אנשים. וואו, וזה בעצם נותן השראה למוזיקאים. אתה יודע, יש, שוב, כמו שדיברנו בפרק הקודם, הרעיון הוא לבוא, לגשת למוזיקה לא בגלל כסף, לא בגלל שום דבר אחר, בגלל באמת לעשות את מה שאתה אוהב. וכשאתה עושה את מה שאתה אוהב, אתה לא הולך לנגן בגלל שאתה על הבמה, בגלל הצומי, בגלל הכבוד, ולכן, לא להסתפק בבינוניות. תמיד לשאוף ל-level הכי גבוה, להיות הכי מקצועי בכל דבר שאתה עושה. אם זה בעמידה על במה שלך, שתהיה שואיסט יותר, שתהיה יותר פתוח, יותר מחייך. אם זה ברמת הנגינה, ברמת האקורדים, ברמה של יד ימין, ברמה של אם אתה גם שר, אז שהשירה שלך תהיה מדויקת. באמת לשאוף ותמיד לעשות וללמוד מחבר'ה אחרים, והשאיפה הזאת לא להיות בינוני, אלא להיות במקסימום, זה גם סוג של ענווה. כי אז אתה מתחיל ללמוד איך אתה מגיע לדברים. אתה לומד מכולם. נכון. אתה לומד מכולם. זה חד משמעית. אני חושב ששתי הדברים שאני כל הזמן עבדתי עליהם בקריירה שלי, ואם יש מסר שאנשים צריכים ללמוד, זה המסר הכי חשוב. שתי דברים. קודם כל הזמן תלמד מאנשים. אל תתהלך, אני מכיר אנשים במוזיקה שאתה מרמז לו, תשמע, בסגנון הזה אתה פחות טוב. תתייעץ, לא, אני יודע, הכל טוב, אני יודע לעשות זה הכי טוב. וזה כל כך גרוע, כי אנשים כאלה הם פשוט, הם כל הזמן נשארו באותו מקום, הם לא התקדמו. זה דבר ראשון. דבר שני, תפרגן לכל מי שאתה יכול, קולגות, לא קולגות, מי שטוב, תפרגן, כי אתה לא מפרגן, אתה מפרגן לעצמך. אנשים שרואים מישהו שמפרגן, הם יותר מעריכים אותו. הם אולי לא, הם פחות יעריכו את הבן אדם השני שפרגנו לו, הם יעריכו את הבן אדם שיודע לפרגן. ואני למדתי את זה גם מכמה אנשים, ואני חושב שזה מאוד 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 חשוב. כשאתה מפרגן למישהו, ביום מן הימים אתה לא יודע מתי אתה תעשה איתו שיתוף פעולה, אז הוא יחכים אותך במה שהוא יכול להיות יותר טוב ממך. וזה שתי דברים שאני מאוד מאוד עובד עליהם קשה בקריירה. אגב, על הנקודה הזאת של הלמידה, הרבה אנשים כאילו שואלים אותי על אבא שלי, הרב אהרון לוי והאחים, אומרים לי, מה הוא עושה? הוא לומד כאילו? מה הוא עושה ביום שלו? הוא לומד? עכשיו, אם הוא לא היה לומד, הוא לא היה הרב אהרון לוי. לא, חד משמעית. הלמידה, זה המוטו. ואנשים אומרים לו, הרב, איך אתה מגיע לכאלה דברים? אני מנסה, אני לא מצליח. אז הוא אומר להם, תלמדו. תראה, זה ודאי... אנחנו לומדים, זה ודאי שיש לו את ה... כל הזמן תלמד, גם במוזיקה, תלמד כל הזמן, ואז ככה אתה יכול להיות נאמבר 1, רק שאם אתה תלמד כל הזמן ותהיה כל הזמן בפעולת של התקדמות. זה ודאי, איזה הוכחה, הוא לומד כל אדם. יפה, אני רוצה לדבר איתך רגע על הקטע של הסבב, בזה נסיים. מוזיקאי, כמו שאנחנו אומרים אותה, שאתה בעצם גם מוזיקאי, גם, איך אני אגדיר את זה, יש לך תשוקה מיוחדת בתחום הסאונד והכל, הוא לא רק מוזיקאי, הוא גם ביזנסמן, הוא גם, יש לו כל מיני דברים שהם לא קשורים למוזיקליות שלו, אוקיי? כל מיני קישורים. אתה שבעצם הצלחת לקדם היכולת להיות גם אמן, וגם לקדם את עצמך, אתה עשית הכל ב10 אצבעות. לא עבדת עם מפיקים, יחצנים. איך מוזיקאי יכול להפוך בעצם את המוזיקליות שלו, לצאת מתוך המוזיקליות שלו, ולקדם את עצמו, ליזום דברים, לבדל את עצמו, זאת אומרת, כי אתה צריך לצאת בעצם מהאזור של המוזיקה, וצריך להיכנס לכובע של, לנעליים של יזם, של יחצן, של כל דבר אחר, כאילו. אני אגיד לך שתי טיפים ככה זהב. אני אגיד לך משהו, שאני לפני 15 שנה, שהתחתנתי, אז באותם זמנים מאוד מאוד עבדתי עם אמירן, אז התקופה שהתחלתי עם הסטים, והוא מאוד היה עוזר לי בהכל, אמרתי לו, תשמע אמירן, אני מתחתן, אני אברך צעיר, אני צריך כסף, כאילו זה, תנסה לסדר לי פגישה עם איזה מפיק גדול, שהחלום שלי היה לעבוד תחת המפיק הזה, ולעשות עיבודים וזה. אמר לי, אין בעיה, המפיק הזה חבר שלי, סידר לי פגישה. מפיק קשוח, ונפגשתי איתו, ובפגישה הזאת שלו, אתה יודע, אני הייתי בן 26, עדיין כזה חצי ילד, אז כזה כל הזמן רציתי להרשים אותו כמה העיבודים שלי כמו זה,
וכמו זה, וכאילו, אז קודם כל, המפיק הזה גלגל אותי מכל המדרגות. הוא אמר לי, תקשיב, איתך אני לא אעבוד. לא יעבוד, גם אמרנו, כאילו הפגישה בינינו הסתיימה, אבל אני אתן לך טיפ, תמיד תהיה אתה, אל תנסה לחפש מה הוא טוב, ואני אעשה כמוהו ואני אהיה כמוהו. ולמפרע, הנס הכי גדול שהקדוש עשה לי בקריירה זה שלא סגרתי עם המפיק הזה, כי אם לא, עד היום כל סט שהיה נמכר כנראה 30, 40 או 50% זה הולך למפיק הזה. הקדוש עשה לי ממש נס, ממש, אבל למדתי מזה את הטיפ הזה שהוא נתן לי, ואני חושב אם אתה שואל, כל בן אדם יש לו את המיוחדות שלו. עכשיו תראה, יש אנשים שנולדים עם מיתוג שיש להם, פשוט יש להם את זה. אתה מבין? יש בן אדם שעכשיו הוא חושב על משהו, איך אני עושה אותו הכי טוב, יש בן אדם שחושב איך אני משווק אותו ואיך אני מפרסם, עם איזה אנשים אני יוצר קשר. אז יש אנשים שיש להם את זה, יש אנשים שאין להם את זה, אבל אני חושב שכל אחד צריך לתפוס במה שהוא טוב, ואת זה ליחצן, ולא ללמוד. אתה יודע, לא להתבייש ללמוד מאחרים כל הזמן, אבל אני חושב שמי שכן מפיק יכול לקדם אותו, הוא צריך, אני חושב שזו עבודה שחד משמעית אי אפשר להתעלם ממנה, אבל מי שעושה את זה לבד, לחשוב, לעשות זה בצורה שתועיל לו ולא תזיק לו. תפוס את הדברים הטובים, תייחצן אותם, אתה גם נמצא בעולם הזה ואתה יודע לתת את הטיפים שלך, מה לשווק, איך לשווק שאתה לא תהפוך לליצן, שתהפוך באמת צורה מקצועית, לא לחפור לאנשים עם דברים שלו, זה כאילו, אני חושב שזה הרעיון. אבל אתה כאילו, קודם כל תהיה טוב. קודם כל תהיה טוב. אם אתה תשאף למצוינות ותלמד כל הזמן ותתקדם, זה יקרין החוצה גם. תראה, קודם כל, אם אתה לא טוב, אז כל שיווק שיעשו לך בעולם, אתה מבין? אנחנו היום בעולם שהסינים משתלטים. הסינים בהתחלה לא היו טובים. אנשים קלטו שזה זה, ולרבה אנשים לא קנו וזה, אבל יש חברות שלמדו, וכן ייצרו איכות, ואנשים, כאילו, אתה יכול לעבוד על בן אדם פעם אחת, אתה לא יכול לעבוד על בן אדם פעמיים. עכשיו אני תמיד אומר שיח"צ, זה כמו אותו בן אדם שצועק בזה, זאב, זאב. אנשים מגיעים, אם הוא רואה משהו טוב, הם יגיעו עוד פעם. אם רואים שזה פעם ראשונה חרטא, הם לא יגיעו עוד פעם. זה חייב להיות טוב. אתה חייב להיות טוב, שאתה מחצן את עצמך, יהיה לך מה ליחצן. דוד יחילביץ', הוא נראה לי האנטיתזה של היחצנות. האנטיתזה של היחצנות. דוד יחילביץ'. הוא פשוט היה טוב. אביה גרינברג, זה אנשים שאני כל הזמן, חברים הכי טובים שלי, אנחנו כל הזמן מדבר איתם כמה זה חשוב. סטטוסים, אתה נמצא בהופעה מטורפת, תעלה. הם לא מעניין אותם. זה לא מעניין אותם, אבל כולם מגיעים אליהם כי הם באמת טובים. כי הם באמת טובים. תהיה טוב, זה הצעד הראשון ביחצנות ובהתקדמות. קודם כל זה טוב. מפיק, אני מחפש דורות. אבל זה חשוב גם ליחצן, אבל שיהיה לך מה ליחצן. שלא תיחצן אוויר. בדיוק, אנשים אומרים לי, אני מחפש מפיק וזה. טוב, תשלח לי סרטונים שלך מאירועים. אז או שבמצב הטוב הם אומרים לי, כן, נמחק לי, בדיוק החלפתי טלפון חדש, נמחק לי כל הסרטונים, או שבאמת אין להם סרטונים. אז למה אתה מחפש מפיק? קודם כל תלך תופיע. קודם כל תהיה טוב, תבנה את המוצר, אין לך מוצר, אתה מגיע לחברה עם סרטוטים של איזשהו מוצר, אתה אומר להם, אני רוצה, קודם כל תביא את המוצר, תראה שהוא עובד, תראה שהוא טוב, תראה שהוא מיוחד, ואז אני אקח אותך. תראה, אני לא אתכחש שאני מאוד אוהב יח"צ ושיווק, ואתה יודע, מיתוג, אני מאוד מאוד אוהב מיתוג, זה חלק מהתחביבים שלי, כמו שאני אוהב ייצור, אני אוהב גם מיתוג, אבל תמיד, כאילו כל הזמן, אמרתי, זה לא עובד לבד, אז אתה מנסה לעבוד על עצמך שיהיה קודם כל את מה למתג, ואז למתג אותו. נכון, יפה מאוד, אז המסר שלכם, המוזיקאים שרוצים לפרוץ בתעשייה ולהפוך את התשוקה שלהם לקריירה מוזיקלית, היא קודם כל תמיד לרצות לשאוף למצוינות, וזה יגרום לכם ללמוד מאחרים, זה יגרום לכם תמיד לחשוב על הצעד הבא, איך להיות מיוחדים, איך להיות מבודלים, ואל תשכחו לפרגן גם לאחרים. חד משמעית. זה לא על חשבונכם, וזה רק יגדיל את השם שלכם ויתרום ליח"צ שלכם. הצעד הראשון ביחצנות שלכם זה קודם כל להיות טובים. אנחנו מחכים לכם בפרק הבא, פרק קצר, קולע, שבאמת פרקטי לקלידנים, למוזיקאים ולכל מי שהמוזיקה מעניינת אותו. אז נתראה בפרק השלישי.